שלום לכם, אני גיל רונן, אני ראש תנועת המשפחה. בימים האלה מקדמת השרה גילה גמליאל ביחד עם חבר הכנסת יואב קיש חוק שנקרא חוק הורים וילדיהם. לפני כשבועיים פגשתי את שרת המשפטים והזהרתי אותה מפני החוק הזה, ואני מבקש לשתף גם אתכם בכדי שתהיו מודעים לסכנה הזאת כאזרחים וכהורים. החוק הזה יהפוך את מדינת ישראל למדינה הראשונה שבה להורים אין אפוטרופסות חוקית על הילדים של עצמם, ובפועל האפוטרופסות תעבור לעובדות הסוציאליות. אם תסתכלו על חוק הכשרות והאפוטרופסות הקיים, תראו שבסעיפים 14 ו-15 כתוב ככה: ההורים הם האפוטרופסים הטבעיים של ילדיהם הקטינים. האפוטרופסות ההורים כוללת את החובה והזכות לדאוג לצורכי הקטין, כמו כן גם את הרשות להחזיק בקטין ולקבוע את מקום מגוריו והסמכות לייצגו. כעת חוק הורים וילדיהם המוצע מוחק את הסעיפים האלה. במקום אפוטרופסות חוקית הוא מעניק להורים משהו שקרוי אחריות הורית, והאחריות היא בעיקר החובה לפעול למימוש הזכויות של הילדים. להורים מצידם אין בכלל זכויות ואין להם סמכות. להורים האחריות יחד ולחוד להחליט ולפעול בענייניהם של ילדתם או ילדם, לממש את זכויותיהם ולייצגם בדרך ההולמת את טובת הילדה וכו' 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 וכו'. במימוש האחריות ההורית יביאו ההורים בחשבון את מכלול הזכויות של ילדם או ילדתם וכו'. עכשיו, למה זה כל כך מסוכן? תראו, כעת החוק הקיים מגדיר במסגרת חוק הנוער 6 או 7 תנאים שבהם אפשר להכריז על קטין כנזקק, ואז אפשר להתחיל הליכים להוציא אותו מרשות ההורים שלו. אלה סעיפים די נוקשים שכוללים מצבים שבהם אין מי שאחראי על הילד, מזניחים אותו, הוא מדרדר להתנהגות עבריינית ולא מביאים אותו לדין, ועוד כמה תנאים. וגם התנאים האלה מאפשרים לדעת הרבה מומחים לעובדות הסוציאליות לעשות שימוש לרעה בכוח שלהם ולהוציא ילדים מהבית גם כשלא צריך. חוק הורים וילדיהם בא ומוסיף על התנאים האלה עוד מגילה של 10 זכויות הילד, והוא קובע שאם הורה לא דואג לזכויות האלה כראוי, אפשר להגביל או לשלול את האחריות ההורית שלו. ומי מגיש את התלונה נגד אותו הורה או נגד ההורים? אז ככה, הורה אחד יכול להתלונן נגד השני, הילד יכול להתלונן על ההורה או על שני ההורים, ונציג הרשויות יכול גם כן להתלונן. כעת, מה הם הזכויות האלה שהחוק קובע שיש לכל ילד? אלה זכויות שעל פניו נראות די סבירות, אבל תיקחו בחשבון שברגע שהחוק יחקק, כל אחת מהם יכולה לשמש עילה להוצאת ילד מרשות הוריו, ואז הם יראו לכם פחות סבירות. למשל, תראו את סעיף 6. לילדים יש את הזכות להתפתחותם הגופנית, הנפשית, הרוחנית, המוסרית והחברתית, ולפיתוח כישרונותיהם ויכולותיהם האישיות, פרם. כל זה עכשיו משהו שאם הורה לא ידאג לו כראוי לדעת עובדת סוציאלית כלשהי, היא יכולה להתחיל לצמצם את הזכויות שלו כהורה ולקחת ממנו בכלל את הילד בסופו של תהליך. תסתכלו על סעיף 8, הזכות לחינוכם לחיי אחריות בחברה ולכיבוד זכויות היסוד של כל אדם בלא הבדל גזע, מין, דת, לאום או מוצא. אנחנו רוצים שכל עובדת סוציאלית במדינה תוכל להפעיל שיקול דעת לגבי כל הורה, אם הוא מחנך את הילדים שלו כראוי לחיי אחריות בחברה וכיבוד זכויות היסוד של כל אדם בלא הבדל גזע, מין, דת, לאום או מוצא. אני לא חושב שאנחנו רוצים לתת להם בכלל את הסמכות הזאת להתערב בדברים האלה. עכשיו, מי עומד מאחורי כל זה? תראו, בצורה מאוד כללית, יש פה עבודה שנעשתה לאורך הרבה שנים כהקדמה לחוק הזה. החוק מבוסס על מסקנות של 2 ועדות שמונו לאורך השנים בתוך משרד המשפטים. הוועדה הראשונה נקראת ועדת רוטלוי, עמדה בראשה השופטת בדימוס סביונה רוטלוי, והוועדה הזאת היא זאת שהמליצה בעצם על ביטול
האפוטרופסות ההורית, שזה הדבר שאנחנו מדברים עליו עכשיו. ומי שעומד מאחורי הוועדה הזאת ומאחורי המסקנות שלה זה זרם מסוים מאוד בעייתי, שלא נדבר עליו יותר מדי כרגע, אבל הוא נקרא זרם זכויות הילד, ובעצם הוא משרת את העובדות הסוציאליות. עכשיו, בנוסף לוועדת רוטלוי, יש עוד ועדה שגם המסקנות שלה הם חלק מהבסיס לחוק הורים וילדיהם, וזאת ועדת שנית. והוועדה הזאת עסקה בביטול חזקת הגיל הרך. חזקת הגיל הרך זה אותו חלק בחוק הכשרות והאפוטרופסות, שקובע שבעת גירושים ילדים עד גיל 6 ילכו אל האמא. וזו באמת חזקה שראוי שהיא תעבור מן העולם. ולכן ארגוני האבות הגרושים בהחלט צודקים שהם דורשים את ביטול החזקה הזאת. אבל זה לא עיקר החוק. עיקר החוק הוא כאמור ביטול האפוטרופסות ההורית וכל המגילה הזאת של זכויות הילד. והדבר הזה הוא לא רלוונטי רק להורים גרושים. הוא רלוונטי להורים נשואים, הוא רלוונטי להורים אלמנים, הוא רלוונטי להורים פרודים, הוא רלוונטי להורים רווקים, והוא רלוונטי גם לגרושים. בסדר? ויש פה איזושהי תחבולה. התחבולה היא שמציגים כלפי חוץ את כל הנושא של חוק הורים וילדיהם, כאילו שזה בעיקר מבוסס על ועדת שנית, וכאילו עיקר המהפכה שהוא עושה היא קשורה לביטול חזקת הגיל הרך. ואז יש ויכוח כזה בין ארגוני נשים, ארגוני גברים, כן לבטל, לא לבטל, ויש איזושהי אפשרות אולי למצוא בסוף איזושהי פשרה. אבל בעצם עיקר החוק הוא יפגע בכל האוכלוסייה. בכל האוכלוסייה. גם גברים, גם נשים, וכאמור, גם הורים שהם נשואים. זאת אומרת, כל אוכלוסיית ההורים פה הולכת לספוג מכה נוראית. וכמי שעומד בראש תנועת המשפחה, אני מצאתי לנכון לידע אתכם, הציבור. אין לי אפשרות אחרת לעשות את זה כרגע, חוץ מאשר הסרטון הזה, ואני כולי תקווה שאתם פשוט מאוד תעברו על הדברים שהראיתי לכם פה. אם משהו לא נראה לכם, אתם מוזמנים ליצור קשר. אני עומד מאחורי כל הדברים, ותפיצו בבקשה, ככל שרק ניתן. אני יודע שיש היום נושאים אחרים שמעסיקים אותנו, אבל אני חושב שבין הדברים האחרים שקורים, זה בהחלט דבר שראוי לידע בו את כלל ציבור ההורים בישראל. תודה ולהתראות.